לאורו של האור ההולך ודועה. גם אני הולך ודועך. ומה זה בשבילך, דוקטור? ומה זה בשבילך, הפסיכולוגית שמטפלת בי? הכפופה למרותו של הדוקטור. מה זה בשבילכם? בשבילכם זה משחק מקדים. משחק מקדים שנמשך על פני שנים רבות. ובתדירות. כשאתם נהנים מהמשחק המקדים, אני סובל. אני הולך ודועך. ואתם נהנים מהמשחק המקדים. ואתם מאחלים לסיום, לגמירה. ואז תבוא הגמירה. ואז תבוא האורגזמה. והאורגזמה שלכם תגיע כשאמות. כשאמות תבואו על סיפוקכם ותחוו את האורגזמה שהחלתם לה כל כך הרבה שנים. אתם נהנים ואני סובל, וכשאמות ייפסק גם הסבל שלי. אבל אתם תבואו על סיפוקכם. אתם תחוו את האורגזמה. אותה בניתם כל כך הרבה שנים. תם המשחק המקדים. ובא האורגזמה. אני מת ואתם חווים אורגזמה.